חברי היקר, הזמר והפייטן אליה והב, שהיום אלה הוציא שיר חדש בשם שבת של אימא, ואני מכיר אותו, הוא זה היחידי שזכה בתחרות הפייטן, שאתה כאן בערוץ 20 לשעבר, 14, והאמת היה הטוב מכולם. מה נשמע? בוקר טוב. ברוך השם, איזה כיף להיות איתכם הבוקר הזה. אין, תמיד יהיה איתך הסיפור של הפייטן, אלך אחריך ובצדק כל ימי חיים. איזה חוויה הייתה, אה? היה לנו אושר גדול, והלוואי בזכות המסורת. יש לי צרוד בגמר, ו... כן, אבל תשמע, היית... צרוד, ומה? שאני גם אהיה צרוד ככה, הלוואי עליי. כן, בדיוק. תתן לשיר צרוד ככה, ואני מסודר לכל החיים. ספר על השיר החדש. אז שבת של אימא, זה שיר בעצם שמדבר על געגועים לאימא, שאם גדל את הילדים, והילדים מתחתנים, או בן שגדל והלך לצבא, שיר בן לאימא, שבעצם היא מחכה בשבת, שהילדים יבואו לבקר אותה. היא מרגישה את החוסר הזה, והמילים אומרות בעצם, אזנו תבוא כבר לשבת, אזנו תבוא כבר לשבת, דימה זולגת, מעיניה שצמאות לאהבה. השיר בעצם... אומר בעצם שהיא כל כך מתגעגעת לרגע הזה של האחווה עם הילדים והמשפחה, והשבת בעצם זה מה שמגבש בעצם את המשפחה. אז זה נקרא השיר שבת של אימא בעצם, כאילו ש... נכון, השבת היא מיוחד של אימא, כי היא ככה ממש, אני חושב, הכי קשורה. יש בזה משהו. ממש. נכון? כן. אגב, יצא... התחלתי לדמיין את זה, שהילדים שלי יגדלו ובאמת יעזבו, זה באמת... יהיה לו פקל. גם לאבא יהיה לו קל. אה, זה לא קל. זה גם שבת של אבא. הוא סופר את הימים כבר. תשמע, אני זוכר שבאת אז לבחינות של לפייטן, והוא הרבה אנשים, אני לא אשכח. והוא רק התחיל את השיר הראשון. אתה זוכר מה שרת? היית את... חביבי. מה? חביבי, חביבי. יא חביבי. והוא התחיל... זה האודישן הראשון. שר את זה, ועל השני ידענו שלו. אפשר לסגור את הבחינות, אפשר לגמור את האודישנים. אני זוכר שכולם כל השבתם, טוב, מצאנו אותו, אבל באמת קולך אדיר, יש לך פה איזה, לא יודע מה, פה בגרון. מתנה. שתתנו לך איזה רמקול חזק. תודה רבה. שבאמת מרגש ועושה הרבה דברים. אני עקבתי אחריך הרבה זמן, ובאמת, גם הגעת רחוק ואתה תגיע עוד הרבה יותר רחוק, כי יש לך את היכולות ואת הכישרונות האדירים. מה החלמות? לאן הולכים מכאן והלאה? יש מופע שאנחנו עובדים עליו. עשינו לפני, האמת, שנתיים וחצי רידינג. זה היה, לא, שלוש שנים בוא נאמר, ואז בדיוק הקורונה נכנסה, תקע לנו את כל ה... אני רואה כאן קליפ שלך של... יפה. כן. אז עכשיו אנחנו בעצם מתכננים מופע באנגר 11, משהו גדול. יפה. כל השירים החדשים. אגב, השיר הזה, תודה. תודה. הוא שיר שיצא לפני שלושה חודשים. זה שיר שבעצם הוא מתוך תפילה ידועה, יותר בקרב אנשים. מכירה תפילת התודה? כן, בטח. תודה שהצלת אותי, תמכת בי, עזר. כן. אז זה בעצם טקסט מאותה תפילה. שאבירם דרעי באמת מגיע לו את כל הקרדיט, שהוא עשה לזה מילים ולחן מדהימים. עיבוד ציקי זנתי, כבר בר מצוות נכנסים עם השיר הזה, וחופות. כן? ואיך אומרים, הפרשת חלה, כל האירועים המרגשים. אתה עובד נכון יום-יום בדבר הזה, נכון? כי פעם שהכרנו אותך בהתחלה, או לפני שהייתי בפייטן, היית גם עם ילדים אוטיסטים, יכול להיות? נכון, נכון, עבדנו תקופה. אני אגלה לכם סקופ. סקופ. עד לפני שנתיים. המשכתי באותו מסלול. טוב, כי זה נשמע עבודה עם משמעות, ברור. היה לי טוב בנשמה. ברור. ולא הייתי צריך את העבודה, התפרנסתי מהמוזיקה, ברוך השם, אבל זה היה לי טוב. קמתי כל בוקר והלכתי, עשיתי סיבוב להרצליה, פעם לפה, פעם לשם, חזרתי לבית, ו... אבל כשהתחתנת והמשכת, אבל בסוף סיימת את זה, כי היית צריך בכל העבודה, השירה, הפיוט, תפס חלק ארי בחיים שלך, לא? נכון, וברוך השם, משלבים את זה יפה מאוד. אז מה, עכשיו זה הופעות, חתונות, דברים כאלה? הופעות, חופות, טברנות, הילולות, מופעים. אין סוף. אין סוף, ברוך השם, וככה מקדישים גם זמן לבית. חשוב. כן, יש לי כבר ארבעה ילדים. וואי! היינו בחתונה, ומאז כבר ארבעה ילדים. אתם רצים חמים, ותנו לנו קצת לנוח. אנחנו עוקבים אחריכם. תעקפו אותנו, זה יהיה לא טוב. תעקפו בעזרת השם. איזה יופי. אז רגע, אז אתה הולך לשיר לנו? אז שבת של אימא, כן. מתים לשמוע את זה. יו, אני רק חוששת שזה ירגש אותי, ודי. טוב. אם היא תפקיע, אבל מה נעשה? איך אתה תישו משהו? אני אעשה. לא, אתה תשיר והכל יהיה בסדר. אני אשמור עליה.
שבת של אימא? שבת של אימא. אתה רוצה לשיר שם, או פה, איפה לך? אני אשב פה, בסדר. כן, כן. לא, רוצים, הכינו לך שם, הכינו לך שם מצלמה, אתה רואה? במקום הזה אפשר, בסך הכל כמו הלוח הזה, הם יכוונו אותך, תשאיר שם, זה יהיה לך הרבה יותר כיף לעבוד ולשאיר לקהל. קבלו רבותיי, את אליהו והב, בביצוע לשיר שבת של אימא, שכתב ולחין אבירם דרעי, שיר מקסים, זמר ענק, זכה כאן בערוץ 20, ערוץ 14, ערוץ 20 לשעבר, בתוכנית הפייטן, היה לנו עונג גדול לעשות תחרות גדולה, והוא היה זה שכבש את כולם, זכה בענק, ומאז אנחנו עוקבים אחריו באהבה גדולה. אליהו האב, שבת של אימא, בבקשה. כמה קשה לי המרחק, בלי החיבוק, בלי המבט, לראות אותך, פשוט לשבת לדבר. תמונות ילדות בראש חולפות, מיליון סרטים, ים מחשבות, רק בזכותך אני אדם חזק יותר. לוקח עוד אוויר לנשימה, את בשבילי הכל, את הסיבה לעצם קיומי, מי שאני, את ואלוהים. אז נו תבוא כבר לשבתי, שוב שואלת, דימה זולגת מעיני השץ מאות לאהבה. אמא, אמא, עוד מעט יחזור השם, פשוט את רחוקה, עולם הפוך קצת משוגע, לפגוש אותך יאימא את הנשמה. חסר החום, חסר אותך, סיר בישולים ליטוף שלך, מתחף יאים, איך כמו תמיד את מגיעה. לוקח עוד אוויר לנשימה, את בשבילי הכל, את הסיבה לעצם קיומי, מי שאני, את ואלוהים. אז נו תבוא כבר לשבתי, שוב שואל, תבוא כבר לשבת, היא שוב שואלת, דימה זולגת מעיני השץ מאות לאהבה. אמא, אמא, עוד מעט יחזור השקט, איך את אומרת, יאיב ניקה יפה, יפה. אליהו האב, זמר ופייטן. איזה פייטן. תודה רבה. תודה רבה, תודה שבאת אלינו, שרת, תודה. עוד נמשיך לחגוג איתך הרבה.